פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. פגשתי אותו לראשונה בהרצאה במרכז הארץ שעסקה במשמעות הסבל, וכרגיל האולם היה מלא. למען האמת, לא תמיד האולם מלא בהרצאות. יש הרצאות שמתקיימות בנוכחות 10 אנשים בלבד, ולפעמים אפילו בפחות מכך. אבל כשזה הנושא, בדרך כלל מלא. למה? מה היה קורה אם הייתם שומעים שמתקיימת הרצאה בנושא כיצד לסרוג סוודרים מצמר פלדה לחתולי רחוב עזובים? הייתם מגיעים? כנראה שלא. ואם היה מדובר במרצה מן השורה הראשונה שמוסר את ההרצאה הזאת, גם לא נכון. למה? כי זה לא קשור אליכם, ומה שלא קשור אלינו בדרך כלל גם לא מעניין, אלא שאם אנשים לא מגיעים להרצאה שעוסקת בתחום שאין להם קשר אליו, ואם בהרצאה שעוסקת בסבל תמיד מלא, אפשר ללמוד מזה 2 דברים, שאף אחד מהם לא נחמד. אחד, שכמעט לכל אדם יש קשר לסבל, או שלו, או של בן משפחה שלו, אפילו של חבר קרוב או רחוק. והשני, שכנראה יש הרבה מאוד סבל בעולם, ולכן כשעוסקים בו, תמיד מלא. קיצור, מיד עם תחילת ההרצאה, הבחנתי באדם לא צעיר, בעל חזות חרדית, שישב בקצה האולם, ולמרות מספר המשתתפים הגדול, אי אפשר היה להתעלם ממנו. הוא היה מאוד לא רגוע, כל הזמן זזל לכיסא, מנענע בראש לשלילה בלי הפסקה, רק כדי שאני אבין שהוא לא מסכים עם אף מילה שאני אומר, ובנוסף לכך, הוא גם שאל שאלות בסגנון מאוד מטריס לאורך כל ההרצאה. בסוף ההרצאה ניגשתי אליו. אני לא מכיר אותך, אמרתי לו, אבל אני מבין ממך שאתה מאוד סובל. אז אם תרצה להיפגש ולדבר על כוס קפה, אני אשמח להקדיש לכך זמן. אני אמנם כמעט בטוח שאני לא אצליח לרצות אותך, אמרתי לו כפי שקרה הערב, אבל תודה שבמצב הזה להקשיב זה גם משהו. בקיצור, אם תרצה אתה מוזמן. אני מודה לך שפנית אליי, אמר לי האיש, נעים מאוד, קוראים לי רונן, ואני באמת אשמח להגיע. למחרת בבוקר הוא התקשר, ואחרי פחות משעה הוא היה אצלי במשרד. הוא ישב מולי מקובץ כולו. מעולם לא ראיתי אדם במצב כזה. הוא היה נראה כאילו עוד רגע, והוא מתפוצץ לרסיסים מול העיניים שלי. למזלי זה לא קרה, רק בגלל שהוא התחיל לדבר, ואז הכל השתחרר לו דרך הפה. אני לא יכול יותר, הוא אמר לי. באמת שלא, זה בלתי אפשרי, אהרון, די, פשוט די. כמה סבל יכול להתנקז לבן אדם אחד? מה, אין עוד אנשים בעולם? אתה יכול להסביר לי מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? כמה רע עשיתי שמגיעה לי כל החבילה הזאת? הרי לימדו אותנו שהקדוש ברוך הוא, אהרון, הוא צדיק וישר. אז תסביר לי איך זה מסתדר. אני אמנם עם כיפה על הראש, אבל בפנים הוא אמר, הכל חלול. את כל הכסף שהיה לי, והיה לי הרבה, גזלו ממני 2 נוכלים שהיו החברים הכי טובים שלי, וכשהמצב הכלכלי הוא רע, התחילו בעיות גם בבית, וכעת הוא כמעט על סף פירוק. מאז, גם הבריאות כבר לא מה שהייתה, שעד אז כמעט ולא ביקרתי אצל רופא, ובנוסף לכל אהרון, גם מהילדים שלי, אין לי נחת. לאחד יש קשיי למידה, השנייה עם בעיות התנהגות, ולקינוח הוא אמר במרירות. גם קיבלנו במתנה ילד מיוחד, כמו שקוראים לזה, כדי להמתיק את הגלולה המרה, וכל מה שעוד נשאר שלם אצלנו בבית, גם נחרב. אני פשוט קורס, אהרון, לכן באתי. אני לא מבין מה השם רוצה ממני. אתה יודע כמה צדקות עשיתי, אשתי הייתה מלכה, היינו בגן עדן, הכל אצלנו התנהל על מי מנוחות. אבל עם מכות כאלה, תגיד אתה, מי לא יתרסק? ואתה יודע, מה שהכי מרגיז אותי כאדם מאמין, הוא אמר שדווקא עכשיו, כשאני צריך את האמונה יותר מתמיד, היא פשוט נעלמה. מה הוא רוצה, תגיד? שאני אהיה כופר? אומרים שהקדוש ברוך הוא לא מנסה אנשים בניסיון שהם לא יכולים לעמוד בו, נכון? אז אל תגיד את זה יותר, אהרון. אני ההוכחה שכן. זהו, הוא אמר. אני סיימתי. עכשיו, אם יש לך איזה פתרון קסם, אני אשמח לשמוע, אבל יש לי רק בקשה אחת. בלי חיזוקים באמונה ובלי מאמרי חז"ל. אני ניסיתי את זה כשהיה לי עוד יותר קל, ואם אז זה לא עזר, אין סיכוי שעכשיו זה יקרה. בסדר? את האמת, חברים, הסתכלתי עליו והלב שלי נקרא. איך אפשר לעזור לבן אדם כזה? להפוך אותו לאיש עשיר אני לא יכול, לרפא את הבן שלו, בטח שלו, אפילו לנחם אותו בדברי חז"ל, הוא כבר לא מרשה לי, אבל מצד שני, אם הוא בכל זאת הגיע, כנראה שלמרות השריון של המרירות שהוא עטה על עצמו, הוא
כנראה כן תולה איזושהי תקווה במפגש הזה, אבל מה אני אגיד לו? יש לי מה לומר לך, אמרתי לו, אבל בגלל שאמרת לי בלי דברי תורה לא נשארו לי הרבה ברירות, אבל אפשר לדבר איתך על הנפש, אתה יודע, מהחיים, לא תורה, זה בסדר מבחינתך? וכשהוא הנהן בהסכמה, התחלתי. תסכים איתי, אמרתי לו, שבמהלך החיים אנחנו חווים לא מעט אירועים שמתנגשים עם התוכניות שלנו. יש כאלה שניתן לשנות אותם, ואז אנחנו אכן מנסים, אבל יש גם כאלה שלא. זה יכול להיות הפסד כספי גדול, או ילד מיוחד שנוסף למשפחה, או אפילו סתם שביתת עובדים בחברת תעופה, בדיוק כשאנחנו אמורים לצאת לטיול שתכננו כל כך הרבה זמן. מה קורה לנו אז? אנחנו כועסים? מסתבר רונן שהתשובה לא אחידה. חלק מאיתנו באמת מגיב בתסכול ובכעס, וגם מנפיק מעצמו משפטים כמו למה דווקא לי ולמה דווקא עכשיו, ואז התסכול שמצטבר, אנחנו פורקים אותו על כל מי שנקרא בדרכנו, אבל יש גם כאלה שפשוט ממשיכים הלאה. נכון? אני מסכים, אמרתי לו, ששניהם מתאכזבים באותה מידה כשהתוכניות משתבשות, וגם ששניהם מנסים לשנות כל עוד ניתן לשנות. אבל תגיד אתה, על מי האירוע משפיע בעוצמה גבוהה יותר? איכות חייו של מי משניהם נפגעת יותר? של זה שנתקע או של זה שממשיך? בוודאי של זה שנתקע, אמר לי רונן. אני מכיר את זה באופן אישי, רק שאצלי זה על סטרואידים. עכשיו, אפשר עוד שאלה אחת? תגיד לי אתה, מה אתה רוצה מהחיים, רונן? שהם יזרמו לפי איך שאתה רוצה, או שתהיה לך איכות חיים? מה יותר חשוב לך? בוודאי שאיכות חיים, אמר לי רונן, אבל זה לא הולך ביחד? כנראה שלא, אמרתי לו. עובדה, הרי הסכמנו שיש כאלה שלמרות שגם עליהם נוחתים אירועים בלי הזמנה, הם בכל זאת ממשיכים. הרי הסכמנו שלא כולם מגיבים אותו דבר, נכון? לכן רונן, אם אתה בכל זאת רוצה לשנות משהו בחיים שלך ולהרוויח איכות חיים, בדיוק בנקודה הזאת אתה צריך לחפש. הרי לא הגעת אליי כדי שאני ארפא את הבן שלך כי אני לא רופא, גם לא באת אליי כדי שאחליף לבן שלך שכל או לבת שלך לב, כי ברור לשנינו שגם את זה אני לא יודע לעשות. אם בכל זאת באת, זה כדי לבדוק אם יש בכל זאת דרך לאיכות חיים סבירה למרות הכל. לכן, אם אתה את זה מחפש, רונן, אנחנו צריכים להתמקד בחיפוש אחרי השורש לתגובה הרגשית השונה בין שתי הקבוצות שהזכרנו. נו, אמר לי רונן, ולך יש קצה חוט? כן, אמרתי לו, אפילו יותר מזה. תאר לעצמך שני שכנים שעובדים באותו מפעל. אחד מגיע כל יום לעבודה, ואחד לא מגיע אף פעם. ואז כשבעל הבית שואל את זה שלא מגיע, למה השכן שלו כן מגיע והוא לא, הוא מסביר לו בטוב טעם שהוא אכן גם יוצא כל בוקר לעבודה בדרך הקצרה יחד עם השכן שמגיע לעבודה, אבל כשהם מגיעים לגדר התיל שחוסמת את המעבר באמצע הדרך, בניגוד לשכן שמגיע, הוא מסרב להכיר בעובדה שהוא לא יכול להזיז את הגדר, ולכן הוא מנער אותה בעצבנות, נפצע, חובש את הידיים וחוזר הביתה, לעומת השכן שממשיך בדרך הארוכה, שבה הוא מסרב לצעוד. אני הולך רק מהדרך הקצרה ומסביר לבוס שלו, יש גדר, מנערים, נפצעים, ואז חוזרים הביתה. לי יש שיטה, הוא אומר לו, אם זה לא מסתדר בדרך שלי, אז זה לא מסתדר בכלל. אתה יודע, אמרתי לו, מה ההבדל בין זה שמגיע לזה שלו? הקבלה, ההכלה, הנכונות לקבל את העובדה שיש גדר ושאי אפשר להזיז אותה. הסירוב להכיר בעובדה שהחיים לא עובדים אצלנו. שלא תבין לא נכון את מה שאפשר לשנות, הרי שניהם מנסים לשנות. ההבדל ביניהם הוא ביחס למה שאי אפשר לשנות. הניסיון שלנו לשנות את מה שלא מתאים לנו בחיים מתרחש לא רק במישור המציאותי, אלא לא פחות מכך במישור הרגשי, וכאן טמון ההבדל. השכן שלא מגיע לעבודה מבין שהוא לא יכול לשנות את המציאות למרות שניסה, והוא מכיר במציאות ומקבל אותה. אלא שאם הוא מקבל אותה, למה הוא לא ממשיך לעבודה בדרך הארוכה? כי הוא מכיר בכך בשכל שלו, אבל לא בלב. בלב הוא נשאר לעמוד ליד הגדר, בלב הוא ממשיך לנער אותה כמו ילד קטן, אלא שאת זה פשוט לא רואים.
למה? כי לשנות בשכל זה להבין שיש גדר, ולשנות בלב זה להפסיק להתמרמר. ואם הוא בכל זאת ממשיך להתמרמר, למרות שהשכל מבין שאי אפשר לשנות, זה אומר שרק השכל מכיר במציאות, אבל הלב לא מוכן לקבל אותה. זה ההבדל ביניהם. השכן רונן שמגיע לעבודה, מפסיק לנסות לשנות את החיים גם בלב, ולכן זה לא פוגע לו בעולם הרגשי. השכן שלא מגיע, אמנם גם הוא הפסיק לשנות בחיים עצמם, בגלל שהוא מבין בשכל שאי אפשר לשנות, אבל בלב שלו הוא ממשיך לעמוד ולנער את הגדר, ולכן זה פוגע לו אנושות בעולם הרגשי, כמו שזה פוגע לו בידיים כשהוא נפצע. אתה רונן, לא בחרת את החיים, והחיים לא שאלו אותך לפני שבאת לבקר. אבל איך להרגיש בעקבות הביקור שלהם? זה תלוי בך. ליכולת שלך לשנות את המציאות יש גבול, קוראים לזה טבע. אבל איך תרגיש בגלל המציאות? לזה אין גבול, זה תלוי רק בך, זה תלוי בשאלה, האם גם בלב שלך השלמת עם העובדה שיש גדר שאתה לא יכול להזיז אותה, או שלא? זה יפה מאוד, אמר לי רונן, זה גם נשמע הגיוני, רק שיש בעיה קטנה. איך אני נגמל מההרגשה הזאת? זו הרי הרגשה, איך אני יכול לשלוט בה? איך אני מחזיר את הלב שלי מהגדר הביתה? מה, אפשר להכריח את הרגש מה להרגיש? על זה אמרתי לו, אני מנוע מלענות לך בגלל שלא הרשית לי. אמרת לי בתחילת הפגישה, בלי תורה ובלי מדרשים, נכון? אבל אם בכל זאת תסכים, יש לי תשובה, אבל קודם תאשר לי. בסדר, אמר לי רונן, זה נשמע מעניין, אם צריך בשביל זה מדרשים, לך על זה. זה כתוב בפרשת השבוע, אמרתי לו. פרשת יתרו, התורה מתארת את מעמד הר סיני, שבו בני ישראל שמעו מהקדוש ברוך הוא את 10 הדיברות. הראשונה, אנוכי השם אלוהיך, והאחרונה, לא תחמוד. שאלת את עצמך, למה דווקא בסדר הזה? מילא אנוכי השם בהתחלה, זה הגיוני. אבל למה לא תחמוד רק בסוף? בגללך. 10 הדיברות מתחילים באנוכי השם, כי בזה הכל מתחיל. תגיד, אתה, בלי אנוכי השם יש אמונה, יש על מה לדבר? טוב, ולמה הם מסתיימים בלא תחמוד? כי בזה הכל נגמר. תגיד, שמת לב שכל 10 הדיברות עוסקים במעשים חוץ מ2? לא תעשה לך פסל וכל תמונה זה מעשה, וגם לא תישא, שמור את יום השבת וגם כבד את אביך ואת אמך, בטח לא תגנוב, לא תרצח ולא תנאף. הכל זה מעשים. חוץ מהראשון והאחרון, חוץ מאנוכי השם, שזו האמונה וזה בלב, וחוץ מלא תחמוד, שגם הציווי הזה תלוי בהרגשת הלב. שאלת את עצמך, למה הראשון והאחרון בלב והשאר במעשים? בגללך. 10 הדיברות נפתחים באנוכי השם, כי אחריו ברור שצריך לעשות את כל מה שהאנוכי מצווה. אלא שלמרות שהאדם מקיים את כל הציוויים, זה עדיין לא אומר שהוא הגיע אל פסגת האמונה. זו רק הדרך. הפסגה נמצאת בלב. תגיד לי אתה, מה יותר קל רונן? לעשות מעשים או להרגיש הרגשות? לכן ציווי לא תחמוד מופיע בסוף, כדי ללמד אותנו שמאמין אמיתי הוא לא רק זה שעושה את המעשים שהאמונה מחייבת אותו, אלא בעיקר זה שמרגיש את מה שהאמונה מחייבת אותו. לא זה שעושה בגלל אנוכי השם, אלא זה שמרגיש בגלל אנוכי השם. לכן לא תחמוד כתוב בסוף, כי הציווי הזה הוא חותם האמונה. מאמין אמיתי רונן לא רק אומר שהכל לטובה, הוא גם חווה את זה בלב, ושלא תבין לא נכון. לחוות שהכל לטובה זה לא לשמוח ולרקוד שקשה. לכאוב זה אנושי, וגם לנסות לשנות זה אנושי. אבל להרגיש זה כבר סיפור אחר. איך חווים בלב, אמרתי לו, את המושג הכל לטובה? כשמקבלים, כשמשלימים, כשמבינים שלמרות שהעולם לא עובד אצלנו, אנחנו מקבלים את מה שקורה, וכשמקבלים זה כבר לא משפיע על העולם הרגשי שלנו, גם אם המציאות לא קלה בכלל. לקבל רונן, זה להגיד לקדוש ברוך הוא שאומנם קשה לי, ושאני גם אנסה לשנות ככל שאוכל, אבל גם שאם יתברר לי שאי אפשר לשנות, העולם הרגשי שלי יישאר יציב. למה?
בגלל האנוכי שבהתחלה, בגלל שאני מאמין שהכל לטובה. לכן גם כתוב, אמו אנוכי בצרה, כי אם יש אנוכי ליד הצרה, היא אמורה להרגיש אחרת לגמרי, למרות שהיא נשארת צרה. אז רגע, אמר לי רונן, אתה בעצם אומר לי שאם אני מצליח לקבל את המציאות שהאנוכי הניח בפניי, אני נחשב למאמין בדרגה הגבוהה ביותר? כן, אמרתי לו, זה לא אני אומר את זה, זה כתוב בתורה. זו הסיבה שהציווי לא תחמוד מופיע רק בסוף 10 הדיברות, כי זו הפסגה. הבנתי, אמר לי רונן, אבל מאיפה מתחילים? בוא נחשוב ביחד, אמרתי לו. נכון, הצרות שנחתו עליך הם האויב הכי גדול שלך. ונכון שאם יש לך אפשרות לנצל את האויב שלך ולרמות אותו ולעבוד עליו, אסור לפספס הזדמנות כזאת. אז תחשוב רגע. הצרות שלך נחתו עליך כדי להכאיב לך ולהוציא אותך משיווי משקל, נכון? עכשיו, תחשוב רגע מה יקרה כשהצרות שלך יגלו שלא רק שלא נשברת, אלא שניצלת אותם ורחבת עליהם כדי להרוויח את האמונה השלמה שצדיקים גדולים ממך לא הרוויחו. לא שווה לנסות. יש נקמה יותר גדולה מזו בצרות שבאו עליך. ואז חברים, כשרונן הבין למה אני מתכוון, הוא התחיל להפשיר, רק שכשהלב מפשיר, יורדות דמעות במקום מים. ואז כשהוא קם ללכת, ליוויתי אותו החוצה. אתה זוכר, אמרתי לו, שכפרת בקביעה שהקדוש ברוך הוא לא מנסה אדם בניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. נכון, עכשיו אתה מסכים שטעית? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.